שלום לכולם, שמי מתאו. אני רוצה להמליץ לכם על הספר שכתבתי, דרך הנדידה, ולבקש מכם שתעזרו לי להוציא אותו לאור. הספר מתאר פרקים בחיים של אדם נודד שמחליט לעזוב את הכל, את הבית שלו, את העבודה שלו, את החברים שלו, וללכת לאיבוד בכוונה תחילה, ומוצא את עצמו בכל מיני מקומות חדשים. הוא נודד במקביל גם בין מקומות וגם בין מחשבות, וכל פעם אתם תופסים אותו כשהעיניים שלו נפקחות במקום אחר, חדש. וזה לא חלום, זו לא הזיה, אלא החיים שלו, ככה הוא חי יום-יום. אני מוכרח לומר שלקח לי די הרבה זמן עד שהגעתי לשבת ככה מולכם. ממש שנים. וזה קודם כל כי אני חושב שהספר מדבר בעד עצמו. ולקח לי זמן להבין שכדי שהוא ידבר בעד עצמו אליכם, אני צריך להציג לכם אותו, אפילו לשווק אותו. ודבר שני, זה פשוט מפחיד אותי. זה קצת מפחיד לשבת ככה מול המצלמה ולבקש עזרה. זה כמו איזה וידוי. באמת תפסתם אותי, אני מודה. אני מת שתקראו את הספר שכתבתי, וזקוק לעזרה לשם כך. וזה באמת מזכיר לי שבדרכים, בדרך הנדידה, זה קורה די הרבה. לא אחת מצאתי את עצמי מגיע למקום זר לחלוטין, בלי להכיר את השפה, בלי להכיר את החוקים. כשהלילה יורד, השעון דופק, הבטן מקרקרת, ואני פשוט מוכרח לפנות לאנשים זרים ולבקש מהם שיעזרו לי להגיע ליעד. בדרך הנדידה, היעד הוא מקום בטוח להניח את האוהל ללילה, אולי גסטהאוס. במקרים קשים זה יכול להיות מקום לאכול בו, לשתות. ופה בהדסטארט זה הסכום הזה. אז הספר כולו גמור, הוא כתוב על פני 170 עמודים, ויש הוצאת ספרים שרוצה להוציא אותו, ויש השתתפות עצמית. זה הסכום אליו אני מבקש להגיע בעזרת התמיכה שלכם. אז הכנו לכם מגוון תשורות מפנקות, וגם סרט בין כמה דקות שבו אני עוטה על עצמי את דמות הנודד לכמה רגעים ומקריא לכם את הפרק הראשון בספר. אתם יכולים למצוא את הסרט בהמשך העמוד באגף של התמיכה הממש מפרגנת. אני ממש מקווה שתעזרו לי להוציא את דרך הנדידה לאור, ובתמורה תקבלו ספר מלא סיפורים קסומים ואמיתיים ממקומות רחוקים. תודה לכם, ונתראה. צ'או.